שלום לכם וברכה, שמי ירון ישראל עוזיאל. כנכה אני יכול להגיד לכל הנכים שמאוד קשה לעבור טסט בזמננו, במיוחד לנו הנכים, שנורא קשה לנו ואנחנו צריכים רכבים מיוחדים והתקנים מיוחדים כמו מנגנון יד מלא, דוושת מאיץ, מעלון, והתסכולים הם רבים, ואנחנו לוקחים ים שיעורים ואנחנו לא רואים את הסוף. אבל כאחד שעבר את זה, ברוך השם אחרי זה, אני יכול לספר לכם על מורה ששמה רחלי גאיה. היא נמצאת בפתח תקווה, ויש לה את כל האביזרים וכל מה שאתם צריכים לנכים, ממנגנון יד מלא ועד מחסום לדוושת המאיץ, ועוד אביזרים מותאם לנכים, יחס אישי, מורה מעולה, יחס טוב, ובאמת ממליץ בחום. אני מדבר איתכם כמה שעות אחרי שעברתי טסט, וההרגשה היא פשוט מופלאה. ההרגשה היא חבל על הזמן. אני ממליץ לכם על רחלי גאיה. היא נמצאת בבית ספר קפלר, ותנסו אותה ותגידו לי מה אתם אומרים. אשמח לקבל תגובות לסרטון. תודה, ירון ישראל, יום מחייך.